בתפילת עלינו לשבח, בסוף כל תפילה, שלוש פעמים ביום, אנחנו אומרים פסוק שקראנו לא מזמן, בפרשת השבוע, פרשת ואתחנן, וידעת היום בשבותה אל לבביך. וידעת, דעה במקרא ובמקורות, הכוונה חיבור. ומלאה הארץ דעה את השם. אנשים יותר יבינו את השם, יתחברו אל הקדוש ברוך הוא. דעה, הכוונה חיבור. אבל מה זה והשבותה אל לבביך? מה זה להשיב אל הלב? למה? מה הסיבה? מה המטרה בזה? אל היסוד היהדות, אחד מיסודות החשובים ביותר ביהדות, זה להפנים מסר. זה לא משהו שהוא חיצוני ועלה. אנחנו לא רק מתפללים בבית הכנסת או לומדים תורה בבית המדרש, אנחנו צריכים ליישם את זה ביום יום, בחיים שלנו. היהודי בלי תורה זה משהו אחר. זה בן של הקדוש ברוך הוא, אבל חסר ההדרכה. מסופר על מדינה מסוימת לפני כמה מאות שנים שבאו לכבוש אי מסוים מעבר לים. באותו אי היו מתגוררים אנשים שלא ראו לפני כן צבא מסודר. ואותה מדינה מגיעה ביום מן הימים לחופי אותו אי ומורידים מהאוניות סוסים ורוכבים עליהם, פרשים בעצם, והמלחמה מתחילה. ולתדהמתם משהו מופלא קרה. אותם נתינים של האי, של אותו אי, רואים את הסוס ואת הרוכב, מתחילים לברוח, לא מנסים אפילו להילחם. ומיד נכנעים, דגל לבן, מיד. מרוב פחד ורעדה. לא היה צריך אפילו ללחם. המפקדים שראו מעשה זה, ניגשו לנתינים, ואוקיי, שאלו אותם, מה קרה? אנחנו מבינים שנכנעתם, אבל מה קרה? אז ברוב פחד, בשיניים נוקשות, הם אומרים לאותם מפקדים של המדינה הלוחמת, מדינת האויב שבאה לכפוש את האי, מה זה היצור המוזר הזה? אדם בצורת סוס, סוס ואדם מחוברים, בחיים לא ראינו דבר כזה. הם מעולם לא ראו סוס. והם לא הבינו מה זה החיה הזאת, שבעצם אותו אדם שיושב עליה, מה היא משמשת? איך חושבו שזה בעצם סוג של בריאה משונה, מפחידה, שהולכת בעצם להשמיד אותם בלי אפשרות להתמודד איתם? אחד מגדולי המוסר ששמע את המעשה הזה, למד מזה דבר גדול. בעצם כולנו, כל אחד מאיתנו, יש בו את הסוס שבו, את הבהמה שבו, ואת הרוחניות שבו, את הנשמה שבו. המטרה שלנו תמיד זה בעצם לא להיראות כיחידה אחת, אלא להפריד את הסוס מהרוכב. להנהיג את הנשמה על החלק הגופני שבו, שבנו. ולבוא ולראות איך אנחנו בעצם מסדרים את זה שאנחנו נשלוט על הסוס ולא הסוס ישלוט בנו. וידעת היום בהשבותו אל לבביך להפנים את מה שאנחנו כבר יודעים.